אני תמיד נרגשת לראות את האנשים שהגיעו הנה, שיצאו לא רוצה להגיד השוטף, כי זה הם לא עושים את השוטף, אבל באמת מהעומס היומיומי, מהעולם המשובש של כולנו, מה שראיתי ככה בהתחלה, כל אחד שם ידע מהראש, אני לא מאמין שאני פה ושאני עזבתי את המשרד, אז אנחנו מאוד מעריכים את זה. לנו כמותה מאוד מאוד קשה לאסוף אתכם. ואני לא אומרת את זה בתור האשמה, אני בתור הבנה, אבל אני מאוד שמחה שאנחנו מצליחים יום אחד לאסוף כאן את ה... את, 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 את באמת מספרי אחד של הארגונים, ואני אגיד לכם מה החלום שלי. החלום שלי, שלנו, של עמותה, החלום, אוקיי, תעשו לי ככה, כמו הסטודנטים, זה הסיכום שלי איתם. אז החלום שלי, שאנחנו נהיה גוף מוביל בארץ, שגם נושא דגל לאומי, זאת אומרת, דגל של, בין אם זה, בנושאים שם כמובן שקשורים לנו. לכן, כל מפגש אנחנו מביאים מעבר לפרק, איש אקדמיה בכיר, והפעם יש לנו את פרופסור אולי חסקל, מי שלא שמע אותה, זו הזדמנות מדהימה, ואני כבר רוצה להודות לה, היא המומחית בארץ לעולם המשובש, המורכב, הכאוטי, ויש לנו כמובן מנכ״ל עם אוריינטציה למשאבי אנוש, הפעם זה עוזי נרקיס, מנכ״ל אורקל, ויש לנו, תמיד תמיד דגל חברתי, לאומי, שאנחנו רוצים לשאת אותו, וקצת לאחד כוחות ולהיות בו ביחד. אני אדבר על זה עכשיו בהמשך, אז אני לא רוצה כרגע לדבר עליו. לפני שנה היה פה משרד הכלכלה, נציגים של משרד הכלכלה, ישבנו בשולחנות עגולים וניסינו לחשוב על מדיניות בנושא של העסקת עובדים. כל שנה משהו אחר, אנחנו זקוקים לכם, לכולנו. ואני אבקש שבסוף האירוע, במהלך השבוע הבא, אנחנו נשלח לכם סקר קטן כדי להבין יותר את הצרכים שלכם ואיך הייתם רוצים לראות את הדמות של הגוף הזה, לאיפה אנחנו מובילים. אנחנו כמובן לא יכולים לשבת בשולחנות שלנו ולחשוב עבור כולנו, ואנחנו בנינו איזשהו דפוס תחת המטריה של מובילות והשפעה, אבל אנחנו זקוקים לשינוי, לפורמטים, לחשיבה, אז אנחנו נביא, וכל מי שיכול, רוצה להשתתף, לחשוב, לשנות, אנחנו ככה. אני רוצה, אני התחלתי לא בתודות בכוונה, אבל אני רוצה להגיד תודות אחרי כל התודות לסיגלית, שותפתי, רבת העשייה. אני רוצה להגיד לכם שאני מסתכלת עליה בהתפעלות רבה, איך במשך השלוש שנים מה שהיא עשתה עם ארגון הבוגרים, אין דברים כאלה. אני רוצה לצרף אותך לעמותה שלנו, כי אנחנו זקוקים לאנשי עשייה. אני רוצה להודות לאיילת, יד ימינה ויד ימיננו, לכל אנשי, לנציגי המוזיאון, למרצים, דיברתי על המרצה שיושבת פה איתנו, פרופסור אולי חסקל, שזה לא הפעם הראשונה שהיא איתנו, זוכרת? כן, במלון, כן, במלון הרוץ זה היה, גם כן פעילות שלנו. אני רוצה להודות לשותפותיי לעשייה, זאת הזדמנות מצוינת, לדגנית ישראלי שנמצאת פה, תרים יד, ולמרב הפריון שכמובן נמצאת פה, וללירד שלנו שנמצאת בעמדת הרשמה, כי היא תמיד רק רואה חצי כנסים, זה הסיפור. אני לא הרבה לדבר על העמותה. יש לנו את לוח הפעילות השנתי, מי שירצה באופן מיוחד הוא מפורסם בפייסבוק, הוא מפורסם בכל מיני מקומות, אבל אם תרצו שנשלח לכם באופן אישי שתוכלו לסמן ביומן ולראות את כל את כל הפעילויות שלנו לכל שנת 2018, אז נשלח לכם באופן מיוחד. אני רוצה רק לדבר על דברים קצת יותר חדשניים וקרובים. בשבוע הבא יש לנו את מפגש הלמידה, כל חודש יש לנו מפגש למידה, רק דברים מאוד חדשניים. מאוד, מאוד מקצועית תיאורה. אין לנו לא דוכני ספקים, אנחנו משלמים כסף לאף אחד, לא מקבלים כסף מאף אחד. הכל על תארת המקצוע, אנחנו גוף המקצוע היחידי, חברים באיגוד אירופאי, היחידים שנותני ההסמכה בארץ, גם ליחידים, גם לארגונים וגם למוסדות השכלה גבוהה, כמעט גמרנו את כל הארץ. תוכניות הלימוד היום מוכרות על ידינו, למי שרוצה, וזה מצריך שינוי מטעמם, ו-17 פקולטות בכל הארץ כבר שם. אני אומרת, כמעט סיימנו את כל הארץ. אני רוצה להגיד, יש לנו מפגש למידה מעולה, מיוחד מאוד, בשבוע הבא בנושא של חדשנות בגיוס, שהבאנו את גט ופייסבוק ודברים באמת הכי חדשניים שיש בארץ,
תעבירו את זה בארגונים שלכם, והמפגש הנוסף הקרוב ב-14 לשלישי, תרשמו לפניכם, ממש מיועד לכם, למנהלי, לצוות הניהולי שלכם, המסע אל עתיד משאבי אנוש, וזה יהיה ב-IBM, מעבר לזה שהרובוט אנרי יקבל את פנינו, ווואטסון יספר לנו מה ההשלכות על משאבי אנוש, בתחום הרגשות, הזה, יש לנו דברים מאוד מאוד מיוחדים, לא רק טכנולוגיה, אלא באמת הדברים שקשורים לגורם האנושי. בהתחלת מרץ אנחנו יוצאים שוב עם תחרות המצוינות, שידועה כבר עם הכנס המצוינות הגדול, ואני קוראה לכולכם להשתתף, זאת במה נהדרת, זו הבמה שלנו של קידום המקצוע, אנחנו נותנים באמת עשרות ארגונים, 50 שופטים, זה הפך להיות למפעל אדיר בארץ. יש לנו קורסים, אני תקבו אחרי זה, אני לא אדבר על זה, אבל יש לנו קורס אחד שהוא חדש, שפתחנו השנה, הוא בשלבי סיום שלו, מאוד מוצלח, מקצוענות בפיתוח ארגוני. פיתוח ארגוני זה ליבת המקצוע, ונמצאים שם מנהלי משאבי אנוש שעוסקים בזה, וגם מנהלי פיתוח ארגונים, ארגונים במגוון גדול של ארגונים. אנחנו כנראה בסוף מאי, באמצע מאי, נפתח את המחזור השני, כי יש רשות צמאון בארץ, ואני מזמינה אתכם להשתתף, להעביר את זה בארגוני שלכם וכו', כי באמת אני מרגישה בזה איזשהו דבר מאוד מאוד מיוחד של קידום המקצוע בארץ. אני רוצה לאחל לכולנו ממש ממש מכל הלב יום נעים, להיות ביחד ולעזור לי להגשים את החלום. אז, תודה.